שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך לחבר תא פוטואלקטרי למנורה, במקרה הזה מנורת תאורה של המספר של הבית, כאשר המטרה של התא הפוטואלקטרי הזה זה שבאופן אוטומטי הוא ידליק ויחבא את התאורה כתלות במצב החשיכה או במצב התאורה בחוץ. זאת אומרת, ברגע שיש אור אז הנורה הזאת תכבה, וברגע שאין אור ויש חושך היא תתעלק אוטומטית, ולא יהיה צורך כל פעם ללכת פה למפסק ולהפעיל את זה בלילה ובבוקר לזכור לחבות את זה וכולי, מה שכמובן אף פעם לא קורה, שבתכלס מה שקורה שבמשך היום זה דולק ובמשך הלילה זה כבוי. אז אנחנו רוצים להגיע למצב שזה הפוך ושזה אוטומטי. אוקיי, את הצעצוע הקטן והחמוד הזה אפשר לקנות בחנויות חשמל או באי-ביי, מי שרוצה, זה הרבה יותר זול שם. בוא נראה מה יש לו. יש לו בסך הכל שלושה חוטים. פה יש לנו מקרא של מה זה כל חוט. יש לנו האדום, שזה בעצם העומס, אליו מתחברת הנורה, הלבן, שזה המשותף או הניטרלי, והקו כניסה, שזה השחור. איך בעצם מחברים את זה? לשני אלה, ללבן ולשחור, מחברים את המתח שנכנס למנורה, וללבן ולאדום מחברים את המנורה שאותה אנחנו רוצים להדליק כתוצאה מהפעולה של התא הפוטואלקטרי. עוד דבר, התא הפוטואלקטרי הזה הוא אמור להיות נגד מים כשהוא עומד בדיוק בצורה הזאת. לא מתקינים אותו ככה, אוקיי, גם יש לו כאן איזה חור קטן, אלא מתקינים אותו ככה, ובצורה שהוא בנוי פה בפנים הוא אמור להיות נגד מים כשהוא מותקן בצורה הזאת, זאת אומרת שהמים נופלים עליו מלמעלה. וגם אם תסתכלו, זאת גם הצורה שפה אנחנו נגיד יכולים לתקוע בורג ופשוט להשחיל אותו, והראש של הבורג ייתקע כאן ויחזיק את זה. לגבי איך לחזק את זה, זה פחות מדאיג. אז אנחנו נלך קודם כל, דבר ראשון אנחנו ננתק את החשמל מהתאורה כדי שחס וחלילה לא נחשמל בתור התחלה. נפרק, נראה שם את המבנה של החוטים, ונראה, החוטים שיש לנו פה הם קצת קצרים, אני מקווה שלא נצטרך להאריך אותם, אבל אם כן, אז נאריך אותם. כדי לפרק את המכסה החיצוני, שדרכו האור בעצם יוצא החוצה והמנורה נמצאת מתחת והחוטים מתחת, יש לנו פה בסך הכל ארבעה ברגים, שאנחנו מפרקים אותם, ואז כל המכסה הזה יוסר. טוב, פתחנו את ארבעת הברגים, אין פה מתח כרגע. מה שאנחנו רוצים בעצם לראות, אנחנו רוצים את זה לחבר כמה שיותר קרוב לחוטים האלה. עכשיו, אנחנו לא יכולים לחבר את זה בצורה הזאת, כי אז לא נוכל לסגור את הפלסטיק שמכסה, אנחנו צריכים את החוטים להשחיל פה מלמטה, שיכנסו מכאן דרך החריץ הזה. עכשיו, הערה אחת קטנה, התא הפוטואלקטרי יושב בעצם פה בפנים עם הפנים לכיוון הזה, זאת אומרת הוא מקבל הכי הרבה אור בכיוון הזה. הוא גם מקבל קצת מהצדדים, אבל מכאן זה עוצמת האור שבעצם משפיעה עליו הכי הרבה, והוא יהיה איכשהו ככה בצורה הזאת. יכול להיות שאחרי שאנחנו נחבר, יכול להיות שהאור שידלק פה בעצם כאילו ישפיע על הצד הזה וכאילו יסמן לחיישן שכאילו כבר אור יום, ואז כאילו זה ידלק וזה יכבה וזה ידלק ויכבה, בקיצור יהיה במצב כזה לא יציב. אז כדי להימנע מזה אנחנו יכולים פשוט את זה לשים רחוק יותר, אבל אז אנחנו נצטרך להאריך את החוטים, ואנחנו מעוניינים להימנע מלהאריך את החוטים. אז במקרה הכי גרוע מה שאנחנו נעשה, אם אנחנו נראה שזה לא עובד טוב, אז אנחנו נדביק פה איזשהו משהו שחור שימנע מהאור שמופץ מהמנורה להשפיע על החיישן. אוקיי, אז דבר ראשון, אנחנו גם צריכים לדעת איזה מהם, הצבעים פה הם צבעים לא הכי תקנים שבעולם, יש לנו פה צבע סגול וצבע שבימים הטובים שלו היה כחול, רוב הסיכויים שזה האפס וזה הפאזה, אבל אנחנו חייבים לברר את זה באופן ודאי, כי אחרת אנחנו לא נוכל לחבר נכון את החוטים האלה. וכדי לברר את זה אנחנו חייבים לרגע קאט, לחבר חשמל חזרה ולשים טסטר ולראות
האם כשיש חשמל אנחנו מקבלים פה את הפאזה או פה את הפאזה. אז אנחנו עשינו איזושהי בדיקה, וזה אחרי שהדלקנו את האור, זה באמת האפס וזה הפאזה, מה שאומר שאם אנחנו מתייחסים לצבעים שיש לנו פה, אז האפס, אוקיי, הולך ללבן, זאת אומרת הלבן יחובר לזה, הפאזה הולכת לזה, והאדום יחובר לזה. אבל לפני כן אנחנו צריכים שזה בעצם זה כאילו מביא את החשמל למנורה, פשוט במקום לעבור בצורה ישירה הוא יעבור דרך התא הפוטואלקטרי, אבל לפני זה אנחנו צריכים לדאוג ששלושת החוטים האלה יושחלו כאן פנימה. ואיך שנעשה את זה, אנחנו פשוט נשחיל פה איזשהו חוט, נקשור אליו את אלה ונמשוך בעדינות. אוקיי, השחלנו חוט, לקחנו סתם חוט חשמל כלשהו, השחלנו אותו. אגב, הערה מאוד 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 חשובה, שאולי לא הדגשתי קודם, חובה לנתק את אספקת החשמל, לא רק מהעוסק פה, אלא לנתק את אספקת החשמל גם מהלוח חשמל. אם אפשר לכבות את החשמל בכל הבית, זה בכלל עדיף. אם לא, אז לפחות את המפסק בארון חשמל שקשור לזה, כדי שבוודאות אנחנו נדע שאין פה שום מתח ושום כלום. וגם אחרי שניתקנו, אנחנו בכל זאת בודקים עם טסטר שבאמת אין מתח. אחרי שעשינו את זה, אז אנחנו השחלנו פה חוט שהשחלנו אותו מפה, הוצאנו אותו למעלה, קשרנו פה קצת עם איזולירבן שלושת החוטים האלה של התא הפוטואלקטרי, ואנחנו בעדינות מושכים את זה פה קצת מתחת. ממש לאט לאט בעדינות. הנה הצלחנו להביא את זה. אנחנו אחרי שנחבר את החוטים, אנחנו את זה נרחיק כמה שיותר למעלה. ברגע שניסינו לפרק את המעדקי כבל האלה, הם פשוט התחילו להתפורר כתוצאה מהשמש ששרפה אותם, ואנחנו לא לוקחים סיכון, אז לקחנו מעדקי כבל חדשים. איך אנחנו בעצם משתמשים איתם? יש להם פה ברגים, אנחנו פותחים את הברגים בצורה כזאת שפה יש מעבר חופשי, ופשוט אנחנו שמים חוט אחד בצד הזה, חוט אחד בצד הזה, וסוגרים עליהם את הברגים, ואז בעצם הם יוצרים מגע חשמלי בין שני החוטים. אחד ככה ואחד ככה. אוקיי, ואנחנו סוגרים אותם, אבל לא לפני שאנחנו מחברים את הלבן גם כן לחבר'ה האלה, כדי שנחבר כבר את התא הפוטואלקטרי. אוקיי, חיברנו ככה, אמרנו שזה האפס, חיברנו אותו לאיפה שהוא היה קודם, אמרנו שזה הפאזה, חיברנו את זה לשחור, ואת החוט הזה שקיבל חשמל כאילו מהפאזה במקור, חיברנו לחוט האדום, אוקיי? שזה כאילו נותן את העומס בזמן של חושך. כל מה שנשאר לעשות זה שני דברים: אחד, לחסות את הפלסטיק עם השם של הרחוב והמספר, ואת זה איכשהו לקבע פה לקיר עם איזשהו קצת סיליקון או מרק או כלשהו, או לא משנה מה, או אפילו אפשר עם בורג מי שרוצה, וכמובן לחכות עוד קצת שירד החושך, ואז נראה שזה באמת עובד כמו שצריך. אוקיי, אז עכשיו כבר ירד החושך, יש כבר חשיכה ככה שזה כבר מספיק כדי שזה ידלק. אוקיי, אני אעיר על זה עכשיו, על התא הפוטואלקטרי, ואתם תראו שהוא יכבה את זה. טוב, אז חזרנו לאור יום, שיהיה לנו קל לראות מה קורה פה. השקצור היחיד שעשינו כאן, שלא הייתה ברירה, זה ששמנו פה מסביב איזולירבן שחור,
מכיוון שהתא הפוטואלקטרי יושב פה בפנים עם הפנים החוצה, הוא קיבל קצת אור גם פה מסביב ברגע שהתאורה עבדה, מה שגרם לו להתבלבל ולחשוב שאור יום עכשיו, ואז הוא קיבל את עצמו, ואז עוד פעם הוא ראה שחושך, הוא הדליק את עצמו. בקיצור, הוא נכנס למין מצב כזה שהוא נכבה נדלק כל כמה שניות. ולכן כדי למנוע את זה, אז שמנו כאן, פשוט לקחנו קצת איזולירבנד בצבע שחור, ושמנו כאן כדי לאטום כמה שיותר אור מסביב, ושיגיע רק אור ישירות מפה. ברגע שמגיע אור ישירות מפה, זה בעצם לא אור שמגיע מכאן, אלא אור שמגיע באמת מבחוץ. ובכך פתרנו את הבעיה. אני ילדת שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר להתקין תא פוטואלקטרי לגוף תאורה, כדי שישלוט בצורה אוטומטית בהדלקה ובכיבוי שלו כתלות במצב התאורה בחוץ, חשיכה או תאורה. ייכנסו לאתר שלי, שם עוד הרבה סרטים בשבילכם, חומרים, מאמרים, תגובות, עשו בהם שימוש, שתפו אחרים ותקנו לבד. אז להתראות בסרטונים הבאים.